החלק הזה כמובן יכלול את הפאנל בהשתתפות חברי הכנסת והמועמדים לכנסת. תודה שהגעתם לכאן הערב, כמו שאתם רואים, יש כאן כבר מנדט לדעתי. קהל גדול שרוצה לראות את נושא הגנת בעלי החיים במקום גבוה יותר על סדר היום של מקבלי החלטות. אני רק אגיד שמבחינתי רוח הערב תהיה בחסות, איפה זה מסתתר לי, בחסות השאלה, אחת השאלות בעיניי מקסימה, פשוטה ומקסימה, שקיבלנו בדף פייסבוק, שאלה של שירה, לא יודע אם היא פה, שכתבה, מה אתם עומדים לעשות למען בעלי החיים ואיזה חוקים אתם מתכוונים לקדם, כי זאת פעם ראשונה שאני יכולה להצביע ואני רוצה לנצל את הקול שלי כדי לעזור לבעלי החיים. אז זה המסגרת הכללית, אני חושב, של כל הדיון שלנו. ברשותכם נפתח עם שרן השכל, נציגת מפלגת השלטון, לפחות עד התשעה באפריל. חברת הכנסת השכל, אתם כבר 10 שנים רצופות בשלטון, מנהלים את המדינה, ואיך נגיד, המצב של בעלי החיים לא משהו. נכון שנעשו דברים, אבל במקביל קורים גם המון דברים איומים, עלייה דרמטית ועקבית בכמות המשלוחים של בעלי החיים שמגיעים במשלוחים, ועוד כהנה וכהנה בעיות שכולנו מכירים ושכבר עלו פה גם קודם בסקירות הקודמות. תכלס, למה שאנשים שיושבים פה בקהל יסמכו עליכם ויתנו לכם את הכל? אוקיי. אני אומר ככה, בנושא בעלי חיים יש עוד המון המון עבודה שצריך לעשות. אבל אי אפשר לומר שלא התקדמנו מבחינת מדיניות. כן התקדמנו, גם מבחינת תקציבים שהם לא מספקים, אבל עדיין עלו מבחינת העמותות שמקבלות תקציבים, תוכניות של עיקור וסירוס, שמחצית מהן מסובסדות לעיריות מסוימות, זה לא מספיק, צריך עוד, אבל עושים. להזכיר לך עוד, מי שבעצם קידם את העניין של המשלוחים החיים, שזה באמת זוועה בכל מה שנוגע לבעלי חיים, ממש להתעללות בבעלי חיים, זה יאיר לפיד כשר אוצר, שקבע מכס אפס למשלוחים חיים, יושב במפלגה של כחול לבן, ואנחנו מתקנים, והצעת החוק של מיקי זוהר, שעברה את ועדת שרים לענייני חקיקה, ויעל ועברה, זה הצעת חוק של מיקי זוהר. היו הרבה מאוד שהצטרפו להצעת החוק הזו. והיא עברה את ועדת שרים לענייני חקיקה, כמובן תחת ממשלת הליכוד, היא עברה את הקריאה במליאה, ולצערנו הרב, לא הספקנו לסיים את הליך החקיקה בזמן לפני שהתפרקה הממשלה. אני מאוד מקווה שתהיה לי הזכות, לי ולמיקי חברי, להמשיך את סיום החקיקה הזו, ממש בתחילת הכנסת הבאה, ולסיים את הזוועה הזו שמתרחשת כבר כמה שנים, ולתקן את העוול הזה כמו שצריך. תודה רבה. חברת הכנסת יעל כהן פרן, בנימה אישית אני אגיד שאת, אני חושב, ההוכחה לזה שבדמוקרטיה הקטע של שכר ועונש לא כל כך עובד. אתה יכול לעבוד כמו חמור כל הקדנציה, ואז ברגע האמת אבי גבאי ישלח אותך למקום ה-16. והשאלה היא בהקשר הזה באמת, כי בסוף אנחנו רוצים לצאת מפה עם החלטות פרקטיות. והחלטה פרקטית למי להצביע שכנעי אותנו שמפלגת העבודה היא המקום, משום שעל פי הסקרים, וגם אם הם טועים ב-60%, בסופו של דבר, אם האנשים פה בעולם יצביעו למפלגת העבודה, הם יכניסו את המועמד במקום השמיני, התשיעי, העשירי, לא אותך. אתה הצגת את זה שאני הוצבתי במקום ה-16 ברשימת העבודה כאיזושהי חוסר כוונה טובה, ואני דווקא רואה את זה, זאת אומרת, בסופו של דבר, אני עם כל ההתגלגלות הפוליטית, אני בכלל באה מהתנועה הירוקה, מי שלא יודע, ומשם אני הגעתי לפוליטיקה.
והלוואי שנוכל לרוץ כתנועה ירוקה שמקדמת נושאים ירוקים ונושאים של בעלי חיים באופן עצמאי. אבל הבנו שכרגע לפחות באג'נדה השולטת כאן, שזה או ביטחון ושלום, או ביטחון ושלום, אני אפילו לא אומרת שלום קודם, כי כבר לא אומרים את זה, אז אין כל כך, זה קשה מאוד. ובסופו של דבר חברנו התנועה הירוקה לתנועה של ציפי לבני, ולפני הבחירות כל מה שקרה, קרא אבי גבאי לי ואמר בואי תצטרפי דווקא כי הנושא הירוק והנושא של בעלי חיים חשובים לו, והוא הבין שאין לך ייצוג במפלגה, אז אתה יכול להתווכח עכשיו אם זה היה צריך להיות 16 או מקום אחר, אני קיבלתי את הייצוג שהוא נתן כשריון, יכול לתת אותו למישהו אחר. בסופו של דבר, ובזה אסיים, אני מאמינה שהסקרים באמת הודיעו בהם הרבה שינויים, ודווקא אני צריכה את כולכם ואת כל מי שמאחוריכם, ואנחנו יודעים שבתנועה הזאת יש הרבה מאוד אנשים, כדי שמקום 16 יהיה ריאלי. תודה. רגע, אל תיפרדי מהמיקרופון כל כך מהר. עסקת בהרבה חוקים, כמו שאמרת, כאופוזיציה ניסיתם להעביר הרבה, מן הסתם הרוב נפל בשלב כזה או אחר, חוץ מעניין המשלוחים החיים. מה החוק הכי חשוב בעינייך, שאם בכל זאת תהיי בכנסת הבאה, תדחפי בכל הכוח להעביר אותו? ואם תהיי בקואליציה, קל וחומר. קל וחומר. טוב, יש שורה של נושאים ודברים. אני חושבת שאחד התחומים שיכולים להגיע היום להכרעה ולטובה, לטובת בעלי החיים, זה הרפורמה במשק הלול, שהיא כבר נמצאת על השולחן וכבר מתכוונים להזרים אליה מאות מיליונים של שקלים, אבל לכיוון גרוע מאוד, לכלובים עם כלובים טיפה יותר מרווחים. לא את זה אנחנו רוצים. אנחנו רוצים כמובן, הלוואי שבכלל לא תהיה כאן צריכה של בשר וביצים, אוקיי? כטבעונית זה ברור לי, אבל אנחנו לא, אבל אנחנו חיים במדינת ישראל והציבור עוד לא מוכן לזה, אז עד שהוא יהיה מוכן לזה, לפחות הדרישה המינימלית שלי, של גם ארגוני בעלי החיים, זה לתת כל מה שאפשר כדי שהלולים יהיו כמה שיותר לרווחת התרנגולות, לולי מעוף, לולי חופש, זה הדבר היחיד שמדינת ישראל צריכה לסבסד, והחקיקה הראשונה שאני אעלה, היא תשאף לשם. תודה. חבר הכנסת מוסי רז, שלום. זה בטח לא הפעם הראשונה שאתה שומע, אבל יכול להיות שלמרץ יש איזושהי בעיה של יחסי ציבור, כי אני מכיר אותך הרבה שנים, והשבוע נודע לי לראשונה שאתה טבעוני. לא ידעתי. וזה... אולי הבעיה היא שלי, אגב. וזה מחבר אותי לשאלה הזאת. כשחושבים על מרץ באופן אינטואיטיבי, ועל אף שראשת עשייה היא טבעונית וממובילות המהלכים בתחום בכנסת, ועל אף היותך, עדיין סט הערכים והמאבקים שבשמה, והדגלים שאותם מרץ מניפה, ואני מניח שזה בכל סקר סביר ברחוב, זה יהיה קודם כל שלום, זכויות נשים, להטאבים, אולי זכויות נכים, כי אילן גילון ראש השדולה, והעניין של זכויות בעלי חיים וטבעונות לא יהיה שם בתודעה הציבורית. למה זה? האם אתם לא שם, או האם פספסתם בלהעביר את המסר? טוב, ערב טוב. אני חושב שלי אין דגלים. לי יש דגל אחד שכתוב עליו צדק. המקום הזה שאנחנו נמצאים בו הוא של כולם. הוא לא רק של הגברים, הוא גם של הנשים. וזה מתקשר למה שאמרת. הוא לא רק של הסטרייטים, הוא גם של הלהט"בים. הוא לא רק של היהודים, הוא גם של הערבים. והוא לא רק של בני האדם. אגב, הוא גם לא רק של היצורים החיים. גם הסביבה חשובה מאוד וחשוב מאוד להגן עליה. יכול להיות שבאמת זה יותר ידוע העמדות של מרץ בנושא שלום, כי בעמדות הללו היא שונה מכל שאר המפלגות, היא מאוד עקבית בנושא הזה, בעוד בנושאים האחרים שפחות מצביעים עבורם גם. אני לא בטוח עד כמה אנשים מצביעים לפי הנושא הזה, מחוץ לחדר הזה, בחדר הזה יכול שהמון. אני מסתובב וכולנו מסתובבים עכשיו בבתי ספר, ואני מודה שאני אומנם מזכיר את זה, אבל אני מעולם לא נשאלתי שאלה על הנושא הזה בבתי ספר. שואלים אותי על הכיבוש. לפעמים אינטליגנטים שואלים משהו על יוקר הדיור. אז אני חושב שמזה מתחיל ונובע הכל. אבל למדיניות של צדק היא שוויון לכל בני אדם, והיא זכויות לבעלי חיים, היא הגנה עליהם.
היא הגנה עליהם ופרטו לפניי, אפשר לפרט הלאה, זה דברים מאוד מאוד חשובים, ואני חושב שזה חלק בלתי נפרד מאיתנו, זה לא במקרה שאצלנו זה אצל ראשת המפלגה, זה לא במקרה אצלנו זה אצל כולם. יוסי שריד אני חושב שהיה ידוע בזה גם, יושב ראש מרץ שכשר חינוך אסר על הניסויים שבבעלי חיים בבתי הספר, אסר על התעללות אני אקרא לזה של בבעלי חיים בקרקסים, גם אברהם פורז שהיה מראשי מרץ העביר חקיקה צער בעלי חיים, אחרי זה לא המשיך במרץ, אבל כשהיה במרץ עשה את זה. זאת אומרת, אני חושב שאולי הציבור לא מספיק מתעניין, אבל זה חלק ברור מהעשייה שלנו, וכן, גם 40% מחברי הכנסת שלנו טבעונים. זה לא כל כך הרבה ח"כים, אבל אתה יודע. שאלה דומה לשאלה שהפניתי ליעל, והיה אם, אחרי כמה שנים, מרץ תיכנס לקואליציה, היה אם, מה החוק החשוב ביותר בעיניך שצריך לקדם בתחום? אני מאוד מתקשה, אני אגיד לך, אנחנו מדברים על התחום הזה, אני מאוד מתקשה לעשות את הסלקציה הזו ולהגיד לך מה יותר חשוב, להפסיק את המשלוחים החיים או לעשות את הרפורמה בענף הלול או להכניס נציגים של ארגוני בעלי החיים לוועדות שעושות את הניסויים בבעלי חיים או בכלל להפסיק את הניסויים האלה או לעודד, לסבסד באותה מידה שהיום המשק, אנחנו מסבסדים למעשה את משק החי, ליצור מצב שבו נאמר חלב סויה יהיה כמו חלב פרה או לא יודע מה, תחליף בשר, לא יודע מה, סייטן או טופו יהיה כמו אוף או בשר. שאני אגיד לך מה הכי חשוב, אני לא יכול, לכן אנחנו נעשה את כל זה. כל ביה. דברים מוקלטים, אתה יודע. מיקי חיימוביץ, שלום. היי. כחול לבן, אמרו כבר לפניי, זה קצת סוג של סופרמרקט. ובסופר הזה יש על המדף אותך. סופרמרקט עם מעבר טבעוני מצוין. אבל יש גם מקרר מלא מוצרי בשר וחלב. זאת אומרת, התחושה היא שאת בפרונט של העניין הזה, אבל שאת די לבד, הקמפיין של המפלגה מוטה לחלוטין, הוא מוקדש כולו לענייני ביטחון והשחיתות או העניינים המשפטיים של נתניהו. את מרגישה בתוך אני לא יודע, זה מפלגה, זה סיעה, זה רשימה, מה זה בעצם כחול לבן? היום זאת מפלגה. מפלגה. כן. את מרגישה שיש לך שותפים במפלגה? כחול לבן שמה במקום, האישה הראשונה בכחול לבן היא טבעונית שחרתה על דגלה את המאבק למען זכויות בעלי החיים, ואני חושבת שזה אומר יותר מהכל את, בדיוק את ה, את, חיפשת את ה, את ה, האם זה מתייחסים לנושא ברצינות? אני חושבת שזאת ההוכחה. כשאני נמצאת במיקום שבו אני נמצאת, במפלגה שהיא לא מפלגה קטנה, שהיא מפלגה, על פי כל הסקרים, יכולה להיות מפלגת השלטון הבאה, אז אני חושבת שהפוזיציה שבה אני נמצאת היא אחרת, והיכולת שלי באמת לעשות שינוי היא תהיה אחרת. וצריך לקחת את זה בחשבון. ואני חושבת שבגלל זה אנחנו זקוקים לכל קול, כי אנחנו צריכים להיות מפלגת השלטון הבאה. ואני מאוד, אני מכוונת בפגישה הראשונה שנפגשתי עם בני, הוא אמר לי מה החלום שלך, אז אני אמרתי לו אני רוצה להיות השרה להגנת הסביבה, ובעיניי זו צריכה להיות השרה להגנת הסביבה והחי. ואני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות, וזה משהו שצריך היה לעשות אותו כבר לפני 20 שנה, זה להעביר את הסמכויות של חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה, ולהעביר אותו ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה, כדי שבאמת נוכל לאכוף את החוק הזה כמו שצריך, והוא לא יהיה במשרד שיש בו ניגוד אינטרסים. אז בהמשך, בהמשך בדיוק לעניין הזה, האם
לא נכון יותר מבחינתך לשאוף ולסמן דווקא את תיק החקלאות, כי הניסיון מלמד שהיו שרים להגנת הסביבה שהחזיקו באותה תפיסה או באותה גישה כמוך, הם נורא רצו את הסמכויות, הם נורא רצו לקדם דברים. זאב אלקין, אבי גבאי, לדעתי גלעד ארדן נלחם על זה מאוד, עד כמה שאני זוכר. אבל זה כבר היה לפני הרבה שנים. ותמיד כשיש שר חקלאות, שהוא לפעמים אגב לא מפלגת השלטון, אלא משותפה אחרת, והוא מחובר לאינטרסים כאלה ואחרים, ויש עליו לחצים כאלה ואחרים, אז בעצם היכולת של שר להגנת הסביבה להשפיע על מה שקורה, על עולם בעלי החיים, היא דלה. ואז השאלה אם את מכוונת מהבחינה הזאת לתיק הנכון. אני חושבת שאני כן מכוונת לתיק הנכון, כי גם הנושא הסביבתי זה נושא שאני עוסקת בו בהרחבה מאוד בשנים האחרונות, וזה נושא שקרוב לי ליבי, וזה נושא שחשוב לי, ואני חושבת שאם אנחנו נצליח, ואנחנו זאת הכוונה, וזה גם מופיע במצע, להעביר את הסמכויות של חוק צער בעלי חיים למשרד להגנת הסביבה, ויהיה אגף שלם בתוך המשרד להגנת הסביבה, עם תקציבים ועם סמכויות של אכיפה, היכולת להשפיע באמת בתחום הזה תהיה מאוד מאוד גדולה. אני לא צריכה גם להגיד כמה אני מעורבת בכל הנושא של מזון, תזונה בת קיימה, גם כל הסרטים שאני עשיתי, אני התעסקתי מאוד בנושא הזה בכלל של סל מזון בריא, יש המון עבודה גם בתחום הזה, צריך להכניס את כל הנושא של מזון בריא, דגנים, קטניות, כמובן תחליפי בשר וחלב לתוך המזון המפוקח, צריך לשנות את התמהיל של הסל הזה, זה בהחלט גם הדבר שאני מתכוונת להתעסק בו, ואין שום ספק שגם כל החוקים האחרים שקשורים גם לנושא, ברור שהנושא של עיקור וסירוס, כל הנושא של בכלל לולי מעוף כמובן, הכל אני שם, אני אהיה שם, אני אהיה מעורבת בכל היבט שקשור לנושא הזה, אני מכירה את הכל. אגב, אני לא מבין למה מדברים על עיקור וסירוס, אורי אריאל הציע לעשות טרנספר, זה לא יותר כך? טרנספר, נכון, כן. מיליון חתולים, כמה זה היה? אלי אבידר, ישראל ביתנו. אתה מייצג מפלגה שהיסטורית התחום הזה לא בא לטוב, או שהיא לא באה לתחום טוב. איווט ליברמן היה מהמתנגדים לחוק איסור הסחר בפרוות. יאיר שמיר מטעם ישראל ביתנו היה משרי החקלאות שהזכרנו כרגע, שלפחות מהצד של בעלי החיים והרפורמות בלולים וכן הלאה, לא היו מהצד הטוב. שכנע אותנו שהיום זה מקום אחר שכדאי לתת לו את הפתק. קודם כל ערב טוב. חשבתי שתשאל אותי מה אתה עושה פה. מה אתה עושה פה? אז הדבר החשוב שחשוב להבין, אני טבעוני 5 שנים. והלוואי והייתי יכול להגיד שזה בגללי, אבל הבת שלי הגדולה עשתה את זה, ואני אומר לה שמאז המצווה הזאת היא יכולה רק לחתום אותו רגע. אבל חשוב להגיד דבר אחד, א', במפלגה שלי יודעים שאני בא לפה היום, ובכל תוכנית ההרצאות... ליברמן אישר? הודעתי להם שאני מגיע לפה, גם מגיע צוות טלוויזיה, וביקשתי שיגיע לפה ולא לאירוע אחר, כי זה חשוב לי באופן אישי. הדבר השני שחשוב לדעת, את חושב שבישראל ביתנו זה קשה, אני הייתי מנכ״ל הבורסה ליהלומים, היו שם 20,000 איש, בספירה האחרונה שבדקתי היו 3 טבעונים, וזה לא עזר להם, כיוון שבמסעדות בבורסה היו חייבים להציג מנה טבעונית, כי אני התעקשתי, ופסקו כל הריסוסים שהורגים בעלי חיים, ועברנו לריסוסים ביולוגיים, וכל הערבי גלה והקבלות פנים, היו חייבים להיות מנות טבעוניות, אז אני חושב שאנחנו נשנה קצת. כל זה קרה בבורסה? כל זה קרה בבורסה. ידעתי שאני עובד במקצוע לא נכון. ודבר שני, אני חושב שאחת הנקודות, ואנחנו שמענו את זה כאן בצורה ברורה, יש קשר מאוד הדוק בין טבעונות, ותמיד לוקחים את זה בעיקר לאיכות הסביבה. ואני חושב שיש 3 מוקדים. שצריך להסתמך בהם. אחד זה, ראשון במעלה זה מניעת סבל. אין שום סיבה לגרום סבל, נקודה. והיהדות שחרתה על דגלה את אותה שחיטה כשרה לפני הרבה מאוד שנים כדי למנוע סבל של בעלי חיים, חייבת להתעדכן וחייבים למנוע את הסבל. הדבר השני הוא הנושא של הפיקוח. תראו רבותיי, יש דבר שנקרא במדינת ישראל
ביטחון תזונתי. יש שכבות גדולות מאוד באוכלוסייה, שסלחו לי על המילה, אוכלות זבל. אוכלות זבל, כי הן חושבות שהן נותנות לילדים הקטנים שלהם לאכול אוכל בריא. נקניקיות שפחות מ10 שקלים, אין שום קשר לבשר, זה הפסולת של הבשר, מוטמע ומוטבל בכימיקלים ובהורמונים, כדי שאותו ילד או אותה משפחה שאין לה את הכסף, תחשוב שהיא אוכלת בשר, כי זה תואם בשר ומרגיש בשר ומריח בשר. אז אני חושב שבכל הסוגיה של הביטחון התזונתי, אנחנו חייבים להגביר את ההסברה של אותן משפחות שקילו אורז וקילו עדשים יכולים להכיל את המשפחה הזאת הרבה יותר מאשר גם לגרום זבל וגם לאכול זבל. אז עכשיו... והדבר האחרון, אני רוצה להגיד משהו לקהל שיושב פה. אתם עשיתם מהפכה מדהימה. אין בית קפה היום במדינת ישראל שלא מציג מנות טבעוניות. זה לא בגלל אף אחד שיושב בכנסת, זה לא עבר בחוק, זה בגללכם, ובגלל נודניקים כמוכם וכמוני. בזכותכם, את צודקת. ובכל פעם שאני הולך למסעדה או לבית קפה, הטלפון הראשון זה לשאול איזה מנות טבעוניות יש, ואם אין אז אני לא בא, ואני בטוח שגם אתם עושים את זה. ולכן אני חושב שהתפקיד שלנו כרגע זה קודם כל להיות אוזן קשבת ובני ובנות ברית של הארגונים, ואל תתעוררו רק ברגע שיש כרגע לפני בחירות, אלא אנחנו נשמע לכם, אנחנו רוצים קודם כל להיכנס לכנסת כמובן, וחשוב שטבעונים שהם בעלי תפיסה ימנית יצביעו ישראל ביתנו, כי מה לעשות? ביבי החליט לשריין את אלי בן דהן, כי הוא היה חשוב לו את עוצמה יהודית ולא את טל גלבוע, ולכן מי שחושב ימין, אנחנו מספר 4 בישראל ביתנו, ואנחנו נהיה בני ברית שלכם כמו שצריך. גלעד סממה, ערב טוב. ערב טוב. מספר איזה? 5. כלומר, לא מספיק לעבור את אחוז החסימה, צריך עוד אחד. אני הייתי אחד מהמנסחים של החוק הנורווגי, למי שיודע מה זה החוק הנורווגי. אז אם אנחנו עם 4, אני גם כנראה בפנים. הבנתי. אם אתם 4, היא שרה ואתה בכנסת. זה בעצם החשבון שאתה מציג לנו. תראה, בסוף אפשר לדבר על מיליון קונסטלציות, אבל ברור. יש סבירות כזו, גבוהה. המפלגה גשר היא בעצם מפלגה שנולדה בצלמה ובדמותה של האישה שעומדת בראשה, אורלי לוי אבקסיס, והיא ידועה בשליטה שלה, במחויבות שלה, בתשוקה שלה לנושאים חברתיים. ככל שאני יודע, עקבתי ובדקתי, מעולם לא הציבה בחזית, או אפילו לא בחזית, אג'נדה של בעלי חיים, טבעונות וכן הלאה. למה כשהקהל הזה ייתן לכם את הקול שלו? קודם כל, אני לא באתי לקושש קולות, אני בא להגיד באמת... אתה בא להגיד, אל תצביעו לנו. לא, אני אמיתי, אני גדלתי בתוך משרדי הממשלה, ומי שמכיר אותי בתוך משרדי הממשלה יודע שאני... בא ממקום מקצועי תמיד, וגם כשנכנסתי לפוליטיקה אני ממשיך בדרך הזו. אורלי לוי, האג'נדה המרכזית שלה בחיים זה התעסקות עם אוכלוסיות מוחלשות, וכמובן גם עם ההגדרה של חסרי ישע. אם מסתכלים על ההגדרה של חסרי ישע, אז בהחלט, בהחלט, זה כמובן אנשים שנמצאים במצבים מורכבים מאוד בחיים, וגם בעלי חיים שאין להם קול. נכון, היא לא שמה את האג'נדה הזו כפרונט, והיא ממותגת בעשייה של סוגיות אחרות, אבל בהחלט היא הכניסה אנשים שהם באותה רוח. אני למשל, כשגדלתי בתוך משרדי הממשלה, והייתי, אחד התפקידים שלי זה היה יועץ החקיקה של שר המשפטים בזמנו, וריכזתי את ועדת שרים לחקיקה, אותה ועדה מפורסמת, במשך 4 שנים. ובתוך הוועדה הזו, כמובן שהחזקתי המון המון כוח בתוך הממשל, ויכולתי להשפיע על המון המון חקיקות שמתכתבות בדיוק עם הסוגיות של זכויות בעלי חיים.
אני כבר כאילו קופץ גם לאיזה נושא נוסף, השאלה הנוספת שלך, ותכף אני אדבר על זה, אבל אני מאוד מאמין בתשתיות, בהקמה של תשתיות, בין אם זה תשתיות של פיקוח, של אכיפה, ובין אם זה תשתיות של מניעה. מיקי פשוט גנבה לי, אבל אני חושב שהדבר הכי חשוב כרגע בחקיקה זה להעביר את חוק צער בעלי חיים ממשרד החקלאות למשרד להגנת הסביבה. היה ניסיון כזה, אני הייתי בתוך ה... אני הייתי בתוך הניסיון הזה, היה ניסיון כזה, אם אני לא טועה ב-2011, אם יכול להיות שאני טועה בשנה, אבל אני הייתי לא ציפי לבני, אני חושב דווקא, אני חושב שאיתן כבל, ככה זכור לי, אבל יכול להיות שאני טועה. זה נפל על הפרוצדורה. ויכול להיות שזה נפל על הפרוצדורה, אבל אני הייתי באותו זמן בוועדת שרים לחקיקה, אני ריכזתי את הוועדה, ונלחמנו קשות, אני אישית נלחמתי קשות כדי שהדבר הזה יעבור. השר להגנת הסביבה בזמנו, גלעד ארדן, גם הוא נלחם כדי שהדבר הזה יקרה. ואני אגלה לכם עוד משהו שאני לא בטוח שיודעים אותו, היועץ המשפטי לממשלה יהודה ויינשטיין היה חסיד גדול של זכויות בעלי חיים, ואני זוכר שאני והוא ממש ישבנו ותכננו איך אנחנו מצליחים לעשות את הפעולה הזו כדי להעביר, ואני חושב שאפילו העברנו את זה בוועדת שרים, יכול להיות שאני טועה, אבל אני זוכר שהייתה מלחמה מאוד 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 גדולה בתוך ועדת שרים לחקיקה, ומאז יש לי חלום להעביר את החקיקה הזו, ואני אומר לכם שהחקיקה הזו תעבור כך או אחרת. אני חושב שמיקי כאן, שאנחנו מאחלים לך להיות בעמדה מאוד מאוד משפיעה, בטח בתחומים האלה, אז אני כאחד ש... כן, רגע, זה נחמד לפרגן לאחרים. זאת אומרת, אם הייתי עמית סגל, הייתי מסמן את זה ככותרת, שבכיר בגשר מאחל מיקי חיימוביץ' להיות שרה בממשלה הבאה, זה מעניין. שוב, אני חושב... שרן, אתם מאבדים פה את הגוש, את שמה לב. הגוש שלכם מתפרק, את שמה לב. אני גם אשמח... אז יש לי... אז אני גם אשמח לתת עצה... מה שלא נסגר בהתחלה, לא נסגר, במיוחד בהעברת תשתיות מהסוג הזה, סמכויות ממשרד למשרד, זה חייב להיות מקובע בהתחלה, בהסכמים קואליציוניים, לפני שהשרים, שכל השרים מתחילים להתגבש ומתחילים כל אחד עם האגו של המשרדים שלו. בסוף אנחנו חיים במשטר קואליציוני ובמשטרים כאלה, אנחנו חייבים לעורר מודעות גם במגזרים האחרים, כדי שיהיה לנו את הכוחות לחבור יחד ולבצע את השינוי. תודה רבה. אוקיי, תודה.